באו איתנו להכין שוקולד דובאי. מה זה איתי? אמרתי איתנו. רגע, זה לכם. אני יודעת, זה שוקולד דובאי? זה לא חייב מצרכים. לא, בלי פילטר. היא לא רוצה עם הפילטר. כי זה בחר. טוב, אז יש לנו כל מה שצריך. אנחנו לוקחות שוקולד לבן, שוקולד חלב, זה היה פה, שוקולד חלב, את התבניות האלה, קרם פיסטוק, שערות קדאיף, קערה כזאת, ואני חושבת שצריך עוד קערה אחת, אבל אני לא בטוחה. וכמובן שמן זית כדי להמיס את השוקולד. טוב, אנחנו מתחילות בלהמיס את השוקולד. וואו! תראי, זה כמה חלקים, אני רק אומרת. כן, אנחנו מתחילות מהשוקולד החום, כי אנחנו לא מערבבות ביניהם. למה? כי אני לא מערבבת אבל אני פותחת. לא, רוני, את החלטת את הטלפון. אז אני פותחת את זה. טוב, אבל עדיין לא. תעשרי, זה סתם תעשרי, זה לא נעשה אותנו. אנחנו עושות את הכל, תתחילי לשבור את זה. לקובייה אחת. כן. אנחנו נעשה את זה ונחזור. אנחנו נשארת באמצע. עכשיו אני מוסיפה טיפה שמן זית, כדי שזה יהיה יותר קל להמסה. שמים את השוקולד שלנו במיקרו, 10 שניות מערבבים, 10 שניות מערבבים, 10 שניות מערבבים. ככה עד שזה נמס. טוב, סיימנו את ה10 שניות עכשיו, ואנחנו, מתחילים פה, ואנחנו מערבבים. אוקיי, שלי. תסתכלו. וואו, איזה קשה. זה נמס זה. מערבבים את זה עכשיו ב15 שניות. לא, להרבה זמן צריך. זה כן. וואו. טוב, בזמן שאנחנו גם פותחות, גם עושות. את הקדאיף. אנחנו מתחילות להכין את קדאיף. הקדאיף, את הסלט קדאיף. אז אנחנו פותחות את הקדאיף. אתמול אכלתי קינוח בבית כזה. איפה? בגולדה. נשים ככה, מקסימום נצטרך עוד, נשים עוד. אני חושבת שנצטרך עוד, כי זה לא שמים אותי הרבה. ובא לי שתקפו לחלק. 2.